ערב טוב לפרופסור רוני גמזו, מנהל משבר הקורונה בישראל, שהציג הערב את תוכניתו. שלום לך, פרופסור גמזו. ערב טוב לכל הצופים. תראה, יש טענה אולי שאפשר להסיק מהתוכנית שלך לא על מה שצפוי להיות, אלא בעיקר על מה שלא היה עד עכשיו, בעיקר על הכשלים בניהול של, של המשבר הזה עד פה. יכול להיות שהיו מורכבויות, אני רוצה להסתכל קדימה. מדינת ישראל צריכה להסתכל קדימה. האזרחים, אני, הממשלה, כולם צריכים להסתכל קדימה. יש לנו מחויבות, מחויבות להחזיר את החיים לחיים נורמליים. ואנחנו צריכים לקחת את כל המשאבים, את כל היכולות, את כל הזמן שלי, את כל מערכת הבריאות, כדי להסתכל קדימה ולהחזיר את כולנו ואת האנשים לפרנסה, לחברה, לכלכלה, לעסקים, לעמוד מחדש. זאת המשימה שלי, אני לא מסתכל אחורה, רק קדימה. אז בוא נסתכל קדימה. כשאתה מבקש, אולי אפילו דורש, לקחת סמכויות ממשרד הבריאות להעביר למשרד הביטחון, לקחת סמכויות מהממשלה להעביר לראשי רשויות במקרים מסוימים, הרבה אנשים מאוד מברכים על המהלכים האלה שלך, אתה נתקל בקשיים כשאתה מבקש לקחת את הסמכויות האלה? לא. כולם מבינים שזאת צו השעה, כולם מבינים שזה מה שצריך לעשות. משרד הבריאות הוא משרד מאוד מאוד רפואי, מאוד מאוד בריאותי. קטיעת שרשרות זאת אופרציה, אופרציה הנדסית. אופרציה שצריך לעשות אותה בסנכרון, במהירות, בדיוק, ולפעמים בכמויות גדולות. אני הייתי מנכ"ל משרד הבריאות, זה לא תפקיד. אז הצבא, משרד הביטחון, שר הביטחון, קיבלו את זה בברכה. אתה יכול להסביר אולי מה השתנה? תדעת, יש נטייה לאנשי רפואה ולאנשי בריאות לעשות את העבודה שקשורה בבריאות, וזאת נטייה שצריך לכבד אותה. אבל יחד עם זאת, כשזה כל כך מורכב והווירוס הזה כל כך מורכב ביכולת ההדבקה שלו, אתה צריך לרדוף אחריו כל כך מהר. זה לא כלבת או החקירה ששחפת. את מה, אתה הצלחת להסביר להם את מה שכל קודמיך נכשלו? זאת אומרת, אפילו חברך, הפרופסור ברבא, שאומר, אני לא באתי כי לא קיבלתי את הסמכויות, משרד הבריאות לא משחרר. לא, פרופסור ברבא שחשב כמוני, ואני חושב שגם הוא היה מצליח להסביר ולשחרר את זה מאנשי משרד הבריאות. אין לי שם שום תלונה לאנשי משרד הבריאות. הם רוצים לעשות את תפקידם. הנושא של ניטור המגעים של קורונה זה לא איזושהי משימה רפואית בריאותית מתוחכמת. היא משימה אופרטיבית שחייבת להיעשות בסנכרון, בדיוק, את יודעת מה? בצהל עושים את זה כמעט יום-יום. כן. דרך אגב, דיברנו די בתחילת המשבר, אולי בסיאו של הגל הראשון, אני אקרא לזה, אז היית, איך נקרא את זה, הפרויקטור, אולי הממונה על תוכנית מגן אבות ואימהות, על כל אותה פגיעה שהייתה בקרב מבוגרים בבתי האבות. ואז אמרת לי שמכיוון שאתה מנהל בית חולים כאיכילוב, אתה לא תמשיך לכהן כפרויקטור במקרה ההוא. מדוע הפעם הדברים כן מתאפשרים? נראה לך שצריך בכלל לשאול את השאלה הזאת? סליחה שאני אומר. מדינת ישראל במשבר, כולנו בתוך מערכת הבריאות, כל החודשים האלו מסתובבים במצב שבו אנחנו רוצים לעזור, להוציא את האזרחים, להוציא את המדינה מהמלכוד הזה. אז אני באמת מתגייס. ברגע שאני מקבל טלפון, אני מתגייס. קיבלתי טלפון על מגן אבות, אמרתי כן באותו דקה לברסי. קיבלתי טלפון על אין תגובה אחרת, ובסוף באמת יש מורכבות של סמכויות. ואת אומר, ניתן לנהל את משבר הקורונה ולנהל את בית החולים איכילוב בתובנה אחת. לא, לא, לא. לא, לא ניתן. זה בית חולים יקר, מורכב, ובטח במשבר הזה. לא פשוט לי לעזוב את בית החולים בשלב הזה. זה לא פשוט לי. לא פשוט, אבל יש לי מדינה כאן, ואני רואה, ואני מכיר, תראה, אני מכיר את משרד הבריאות מאוד טוב, כן? הייתי שם 4 שנים. אני חייב להביא את היכולות שלי כשאני רואה מצב שכזה. אני לא יכול לשאול שאלות. וכן, זה מורכב לי בתוך בית החולים. אני מניח שיש מאוכסבים וכועסים ואני לא יודע מה. אחר כך אני אחזור לנהל את איכילוב. אוקיי. אז בהתאם, אם נמשיך עם בית הגידול שלך, נקרא לזה, אפשר להניח שאתה אוחז בהשקפת עולם לגבי הקורונה שיותר דומה לפרופסור עידית מתוק, פחות דומה אולי לגל ירק?
זאת אומרת, חושב שאפשר, נקרא לזה בשפה פשוטה, להירגע, לבחון את הדברים קצת אחרת? לא, לא, אני חושב שכולם בסוף, את יודעת, אני הקמתי פורום מקצועי, גליה בפנים, ורן בליצר, וגבי ברבש, ושוקי, וכולם בפנים. ואנחנו רוצים באמת ליצור מצב שיהיה לנו שיח טוב לעניין הזה. כי בקורונה, הדרך טיפול הם איזונים. רפואה, חברה וכלכלה. כי אנחנו, לעצמנו לקחנו, הרופאים, מאנשי מערכת הבריאות, כלי שהוא כלי חברתי-כלכלי, סגרנו את המדינה. אז האיזונים חייבים להיות. לסגור עוד פעם, צריך לראות הידיים על מה שקורה במדינה. יפה, אז בהקשר הזה אני גם רוצה לשאול אותך, כי יש כרגע המון ישראלים שיושבים בבית וכבר חודשים מתקשים להבין למה התקהלויות בבריכות מותרות, אבל, או בחגיגות מסוג מסוים מותרות, אבל בהופעות זה אסור וכו' וכו'. האם בדברים שלך יש גם בשורה לכל אותם ענפים, בעיקר תרבות ואירועים, שניזוקו מאוד, האם זו בשורה שהם ייפתחו שוב, כי כאמור אין היגיון כשרואים את יתר ההנחיות למול זו? אני מסכים שבחלק מההנחיות אין היגיון, ואני מתחייב שבכל אותם מקומות אני אעשה כמה שניתן סדר, אבל אני אעשה את זה. זה התחייבות שלי, כי גם אני לא יכול לסבול את החוסר היגיון בחלק מהמקומות. את יודעת מה? גם תרבות, בהחלט אפשר לדבר על זה, אבל תזכרי את החוזה. החוזה הוא אמון, עשייה שלנו, אבל בסופו של דבר אני צריך משהו מהציבור. אני צריך את המסכה הזאת על הפנים, אני צריך שאנחנו נמנע הדבקות, ואני רוצה את האר הזה למטה. להריד אותו מתחת לאחד ולהוריד את התחלואה, כי אז במדינת ישראל יהיה לנו מצב יותר טוב והנורמליות תחזור. תעזרו לי בזה. בהחלט, הפרופסור גמזו, הרבה פתח לתקווה. יש מה לדבר על החזרת ענף התרבות, אתה אומר. תודה רבה לך ובהצלחה. תודה. ערב טוב.